הוא זכה לכינוי ספוג הפלא. בארצות הברית החברה שמפיצה אותו שווה כבר $200 מיליון. הוא מבטיח לנקות ולהסיר כתמים בלי סבון. בישראל הוא כבר כובש נתח שוק מסוים ולאט לאט הופך ללהיט. הכתבה של רומי ארוש. אם אתם חולי ניקיון, סביר להניח שכבר הכרתם את הספוג הזה. המוצרים האלה לא מפסיקים להימכר. הם כבשו את אמריקה, שברו את הרשתות, ועכשיו הספוגים האלה הספיקו לכבוש את הרשת בישראל, לשבור פה את הטיק טוק ולכבוש את הלב של כל חובבות הניקיון. עם יותר מ3 מיליון עוקבים בטיק טוק וסרטונים ויראליים בכל העולם, הסקראב דדי, ספוג מחייך לניקוי, הוא הטרנד הכי חם עכשיו. היו 2 חבילות כאילו שלמות, פתאום זה נחטף, כאילו בהתחלה זה לא היה. הסקראב דדי, שמעתם עליו? I'm known as the daddy of the Scrub Daddy, the cutest but most high-tech scrubbing tool in the world. Is up to 175? Yeah. Mine just went to 2. הוא נחשף בתוכנית הקרישים בגרסה האמריקאית, הושקעו בו $200,000, ומאז פרץ ברחבי העולם, ובאיחור קל הגיע גם לישראל. היום החברה מוערכת בשווי של $200 מיליון. הם לא מתפוררים, לא סופגים ריחות, אפשר להשתמש איתם לאורך חודשים. הם יכולים לנקות שייך, קרמיקה, מקלחונים, אור, עץ, כמעט כל משטח, אפילו יש אנשים שמנקים איתם את הרכב שלהם. לנקות בתוך כוס, וזה נכנס בול בדיוק. נגיד אכלתם משהו מאוד מלכלך, אפשר פשוט להשתמש בזה, לנקות כפית. יש לו גם מתקן ייבוש מיוחד, אנחנו מתקינים אותו על הקיר ומייבשים. יש אותו בכל מיני צבעים, נכון? תראי לי, מה ההבדל? אין הבדל, רק צבעים. מה שמייחד אותו משאר הספוגים היא העובדה שהוא משנה את המרקם שלו, קשה במים קרים ורך במים חמים. מעניין, גם יקר. כמה הוא עולה? $17.90. הרבה אנשים קונים, $17.90 זה נראה לי משהו טוב. טווח המחירים בארץ ליחידה הוא בין 17 ל-20 שקלים. אני אומר יקר, $17.90. היית קונה? באמזון למשל מצאנו יחידה אחת ב$14 בלבד. יחידה אחת של סקראב דדי כאן בלונדון תעלה בערך כ2.5 פאונד, שזה שוב בערך 11 שקלים. אז לדעתי האייט סביבם סופר מוצדק, הספוגים האלה סופר איכותיים, ואם עד עכשיו לא קניתם אותם, אז תרוצו איתם. אז טרנד חולף או מוצר גאוני, הדעות חלוקות, אבל מה שבטוח, גם הפעם נשלם יותר מאשר בחול. ממשיכים גם הערב עם מבחן החומוס הטעים בישראל.